איזה נעל קניתי לי. בסדר, מגיע לי, אני עובד קשה, 5,000 שקל כולה. אחלה, עכשיו צריך גם לקנות לילד. מה לילד? למה צריך לקנות לילד? מה זה למה צריך לקנות לילד? זה קונה לעצמך נעל ב5,000 ולילד שלי לא תקנה נעל חדשה? שייקח משהו בשנה שעברה. איך, קמצן, אתה לא מבין למה אני רוצה להתגרש ממך. את הולכת. שלום, אתם מוכרים פה בגדים לנוער ולילדים? כן, אחי, הגעת למקום הנכון. תקשיב, אני לא יודע עדיין אם הגעתי למקום הנכון, אני צריך הופעה שתראה $1,000,000 לילד לחג, אבל בכלום כסף. יש לכם? בטח, איזה שאלה. אז אתה יכול להראות לי? בוא, בבקשה. אז יש לי מגוון גדול של חולצות של טומי היפיגר. הנה, תתחיל לראות עם החולצה מתאים הלבנה. בדיוק לחג, יש לך ג'ינס תואם לזה? ברור, איזה שאלה. בכלום בוא כסף אני אראה אני לך. צריך, כלום בוא כסף. אני אראה לך. בוא, ככה, יש לנו מגוון גדול של ג'ינסים, מתחיל ממידה 2 עד מידה 16. נראה לי אני אקח לו את הג'ינס הזה, כמה עולה כל ההופעה הזאתי? סך הכל, כל ההופעה, ג'ינס עם החולצה, 199 שקל. וואו, וכמה זה עולה במקום אחר? לפחות איזה 500 שקל. 500 שקל, מצוין, מצוין, תחשוב שקניתי בהרבה. יאללה, בוא לקופה. נו, למה רצית להיפגש? אני רציתי להגיד לך שקניתי בגדים לילד לחג. קנית בגדים לילד לחג? קניתי לו לחג ושתדעי שעלה לי הרבה כסף. הרבה כסף. הרבה כסף. כל הכבוד, אבא טוב.